כרגע אני בונה קורס איך להגדיר את זה? ללמידת נדל"ן. כן, איך, ההגדרה שלי זה איך להרוויח יותר מ-10,000 דולר שקל, יותר מ-10,000 דולר אחרי 3 חודשים של קורס. בנדל"ן. בנדל"ן, בלי השקעה אישית. בלי השקעה אישית, אוקיי. כלומר, אני מלמד אנשים לעשות עסקים בכיסוי של נדל"ן. אין כזה דבר נדל"ן. אם בן אדם קונה דירה, זה לא עסק, זה בשביל להפסיד כסף. כמה עולה קורס אצלך? תראה, אני התחלתי ממש נמוך, שמעתי בעצמך, עשיתי בול מה שאמרת. מודל בסיסי לשלוש שבועות עולה 300 דולר. מעולה. מודל לשלושה חודשים עולה 1,000 דולר. מודל עם 3 חודשים וליווי אישי 3,000 דולר. ומודל עם ליווי אישי והבטחת תוצאה 10,000 דולר. מצוין, אוקיי. אבל זה רק לי זה וואן, זה רק לי היט. ברור. כן, באדם אחד ש... ברור, זה לא לקבוצה או משהו כזה. את אלה שעוברים לליווי אישי, כמובן שאני עושה להם בדיקה יסודית לפני זה, אם הם בכלל במות שזה מסוגלים לעשות את זה. כן, שאלות. שאלה כזאת, אני מסתכל על פרויקט, על פרודקט בסיסי של 300 דולר, כן, משהו שאפשר להריץ אותו כל, מבחינתי, כל... נגמר, להתחיל חדש. 3 שבועות עברו, להתחיל חדש. כן, ואז לבנות, כי על 300,000 דולר בן אדם כבר, אתה יודע, שמים... כן, שמים קצת כסף ומתחילים לעבוד. כן. והדבר, מה שנקרא, מתקדם, לעשות את זה לפעם בכמה זמן. כאילו עכשיו אנחנו בתקופה של עד יולי, יולי-אוגוסט מת, ספטמבר מתחילים אדוונס עוד פעם. ובזמן הזה אפשר להרגיל את זה. איך היית מסתכל על זה? נתחיל מזה שיולי-אוגוסט מת, זאת לא גישה בריאה. לא גישה בריאה. ממש לא גישה בריאה. כולם מסביב שאומרים שיולי-אוגוסט מת, אבל ביולי-אוגוסט אנשים אוכלים. כן, שותים ומתרגים, כן. בדיוק, שותים, נהנים בבתי... אז מוצאים מוצר אחר, איך לעשות את זה ואת זה ואת זה. אפשר למכור אפילו את אותו המוצר, כי אם המוצר שלך מסתובב סביב נושא של כסף, אנשים תמיד צריכים כסף, גם ביולי וגם באוגוסט, גם בלילה, גם בבוקר, בכל מצב צריכים כסף, אוקיי? אז המוצר שלך באופן פרטי כן מסתובב סביב כסף, לכן חשוב, לא עם יולי ולא אוגוסט, אני חייב להגיד ש... אם ניקח את הסטטיסטיקה של קורס סטארט-אפ, אז, כן, אז שקידמתי ומכרתי אותו, יולי-אוגוסט אצלי היה דווקא חודשים הכי טובים. כן, לאנשים לא היה לימודים? לאנשים, כן, היו... לא היה עבודה והיה מדוכה והיה מה... דווקא, כן, ככה שכל השטויות האלה, שהסטריאוטיפים בראש של יולי-אוגוסט אין עבודה וצריך לנוח, הכל שטויות. גם בספטמבר יש מכירות. גם בראש השנה יש מכירות. אבא שלי עובד הכי טוב ביולי-אוגוסט, עם האבטיחים. זה אבא עשיר, אבא אני אשך פה. כן, בדיוק. כך שביולי-אוגוסט הכל עובד גם.